ברוכים הבאים לייעוץ בשטח, התוכנית שבה אנחנו מקיימים מפגש ייעוץ עסקי מלא בלייב, ולכם יש הזדמנות ללמוד מזה ולקחת המון דברים אל העסק שלכם. היום אנחנו עם רקפת לבנה, מאמנת כושר ותיקה, שחוזרת לתחום אחרי הפסקה של כמה שנים, ובעצם רוצה להניע מחדש את העסק שלה, גם פרונטלי וגם אונליין, ואנחנו נתמקד במיוחד בהנאה הראשונה הזאת של העסק. רקפת, תודה שהגעת אלינו. תודה על ההזמנה. מעולה. בואי תספרי לי קצת בכללי עלייך כמאמנת. אוקיי, אז באמת, כמו שאמרת, אימנתי לפני כמה שנים, הייתי מאמנת בחדר כושר תקופה, ואחר כך גם באימונים של אחד על אחד, בבתים של נשים צעירות, והקהל יעד שלי זה בעיקרון נשים, בשנות ה-20 פלוס עד 30 פלוס, ובאמת היום אני חוזרת לזה ממקום של יותר להתמקד באונליין, ובאמת עשיתי גם תוכנית אצלך, שבדיוק עכשיו היא הסתיימה. אגב, היא גם נתנה לי המון כלים, הייתה ממש פרקטית, כמו שאמרתי. אז כן, אז אני רוצה עכשיו, כמו שאמרת, להתניע את זה מהמקום שאני פחות מכירה. אז כן, זה עולם לגמרי אחר, ומחכה לזה. מה גרם לך לחזור לזה בחזרה אחרי כמה שנים, שבעצם עשית דברים אחרים לפי מה שאני מבין? כן, אז היה באמת תקופה שגם אימנתי, תוך כדי שעשיתי דברים נוספים. תמיד היה לי את הרצון הזה, כן, לחזור לשם ממקום, כאילו, או ממקום פרונטלי, חשבתי גם על אונליין הרבה. רציתי האמת גם לחסוך תקופה לקראת זה, לקחת את זה בצורה יותר רצינית, וממש יותר למסד את זה למקום של עסק, ולא רק עוד משהו נוסף. תחום שאני מאוד אוהבת, תמיד המשכתי אליו, תמיד אהבתי גם תנועה, אני בן אדם שאני רוקדת 10 שנים, במצטבר, למדתי בעבר גם רכיבה סוסים, אז תמיד הייתי מחוברת לעולם הזה של הפעילות, ואני מתאמנת שנים, אז רציתי מאוד לחזור לזה, ידעתי תמיד שאני אחזור, אז זה היה רק עניין של טיימינג. אז בעצם הכל היה להכין את השטח בשביל הנקודה הזאת, של לבנות את העסק בתחום הכושר. כן. עכשיו, אני תשאל אותך שאלה שהיא עלולה טיפה להרתיע בתחילת הדרך, אבל המון מאמנים בשוק. מה לדעתך מייחד אותך מכל שאר המאמנים שיש היום? אני חושבת שכל המקום המנטלי, יש לי תואר ראשון בפסיכולוגיה, אז אני מאוד מאוד מחוברת גם לעולם הזה. אני חושבת שכשאימנתי, אז גם בעבר אימנתי גברים, שזה היה גם בחדר כושר, אז מה שהיה משותף לחוויות שלי מולם, מול אנשים וגברים, זה שבאמת אני מאוד מכניסה את הקטע המנטלי. כל מיני עקרונות גם שלמדתי, אני עד היום לומדת, אני מאוד אוהבת ללמוד, אז אני קוראת ספרים, אז כל מיני מחקרים, נגיד, שלמדתי, הייתי ממש מיישמת חלק מזה בשטח, מול המתאמנים והמתאמנות. במישור המנטלי? כן, וזה היה משפיע גם על הביצועים שלהם. נגיד, אתה מכיר את אפקט פיגמליון? כן. אז זה נגיד שיטה שהשתמשתי בה לפעמים, כאילו שמראש נתתי למתאמן או מתאמנת להבין שהם יותר טובים, נגיד, מאחרים, שגם זה לא היה שקר, זה באמת היה נכון. ומראש נתתי להם להבין את זה משלב מאוד מוקדם, והביצועים שלהם באמת השתנו בהתאם. כי ציפיתי מהם שהם יראו את הדברים הטובים שיש בהם, אז כן, אז זה משפיע עליהם גם מנטלית בסוף, שהם יודעים שהם מסוגלים לעשות דברים, וגם משפיע על הביצועים שלהם שהם מתקדמים, ואתה יודע, מעלים מסת שריר, מתחתבים, כל אחד ומה שהוא רוצה להגיע אליו. עכשיו, מסקרן אותי לשמוע, כשמתאמן עבר תהליך כזה שכולל גם חלק מנטלי וגם את החלק הביצועי, ממה הוא בסוף יותר מרוצה, מהביצועים הפיזיים שהוא השיג, או ממה שקרה לו מבחינה מנטלית בתהליך? נראה לי שזה גם הרבה המקום המנטלי. כאילו, אני חושבת שהצלחתי הרבה פעמים להשפיע, שוב, אני אגיד גם מתאמנים וגם מתאמנות, אבל נגיד אני אקח עכשיו ספציפית את האנשים, כי זה הקהל שלי, הצלחתי הרבה פעמים להשפיע על נשים, מהמקום הזה שהצלחתי לייצר איתם קשר אישי קרוב, ואז הצלחתי להשפיע עליהם ממקום חיובי, באמת ליישם את העקרונות האלה של הכושר, גם על דברים אחרים בחיים, וגם כשהן רואות את היחס שלי לעולם הזה של הכושר, זאת אומרת, איך זה משפיע עליי, איך אני, נגיד, הן לא הצליחו לעשות דברים בעבר, ועכשיו הן כן יכולות, אז זה, אתה יודע, זה נותן תחושת מסוגלות, וזה, זאת אומרת, אני צריכה להשפיע עליהן גם ממקום חיובי, ואז הן רואות את התוצאות מכל מיני מקומות. מה למשל הן רואות בחיים עצמם שלא באימונים? שאני מאמין שבשביל זה בסוף הן באות. כן, אז נגיד ממקום של ביטחון עצמי, ממקום שלא חשבו שהן יצליחו, נגיד, להרים משקלים מסוימים, והיום הן כן מצליחות. אז זה התקדמות, אתה יודע, זה
משהו שהן לא דמיינו שהן יצליחו, או נגיד גם במובן של התמדה, אנשים שלא חשבו שהן בכלל יצליחו להתמיד, לא האמינו בעצמן שהן יכולות, והן רואות שהן מתמידות, אתה יודע, לאורך חודשים, והיו לי מתאמנות גם כאילו תקופות ממש ארוכות. אז כן. ואז בעצם עם המסוגלות הזאת, הן עוברות הלאה לשאר האספקטים בחיים. כן, שזה גם כאילו מבחינתי השליחות שלי. את יודעת, אני תמיד אומר, יש 3 דברים, אנחנו נמצאים בעולם שכולם מוכרים לאחרים התפתחות אישית. ואני תמיד אומר, יש 3 דברים בעיניי שהם ההתפתחות האישית האולטימטיבית. אוקיי. אימונים, עסקים וילדים. חשבתי שתגיד משפחה, אבל אמרת ילדים. ילדים, כן, זה. אני חושב שאלה בסופו של דבר יגרמו לך להתפתח אישית, גם אם אתה לא רוצה להתפתח אישית, כי אתה חייב להתאים את עצמך לדרישות. אבל אימונים, אני בהחלט חושב שזה הבסיס. אז את באה בעצם לתחום עם גישה מאוד מאוד חיובית ורצון לשנות, ואת אומרת שהיתרון שלך הוא בעצם הנושא המנטלי. נכון, וגם אני תמיד אוהבת לשים דגש על כל העניין הבריאותי. זאת אומרת, איפה אנחנו רוצים לראות את עצמנו עוד 20, 30, 40 שנה, שזה נושא שאף אחד לא מדבר עליו, זה לא מדובר בכלל. כאילו לא מספיק לפחות, בטח לא במיינסטרים. אז כן, המנטלי והבריאות זה שני דברים שמאוד חשוב לי, ואני תמיד מדברת עליהם. ואת מרגישה שיש לחלק הבריאותי של איפה בעוד 20 שנה, איפה בעוד 30 שנה, את מרגישה שיש לזה ביקוש, הקהל חושב בכלל על הדברים האלה? לא. הם לא חושבים. לא הקהל הצעיר לפחות. אבל כאילו נורא בא לי להביא את השיח הזה למקום שהוא מעניין, שהוא כאילו שיח יותר סקסי על הדבר הזה, כשזה לא שם עדיין. זה גם האתגר. זה משימה קשה, זה משימה קשה. כן, כאילו איך עושים את זה למען השם. כן, זה משימה מאוד קשה, כי אני מתרשם שתחום הכושר עובד לדווח הארוך חצי שנה, בראייה של חצי שנה קדימה, שזה במקרה, זאת אומרת, הקהל בתחום הכושר. אחרים אולי יכולים לחשוב טיפה יותר, רק בגיל, אני חושב, רק בגיל טיפה מבוגר יותר, אנשים יכולים לחפש את מה שיבטיח להם את האריכות ואת החיים הטובים, אז כן, זו בהחלט משימה קשה, ויכול להיות שזה דברים שהם צריכים ללמוד על הדרך. כנראה. מעולה. אז נעשה איזה סוויץ' לנושא העסקי? כן. אוקיי. אז יש לנו עכשיו בעצם את הפגישה, אנחנו רוצים לצאת ממנה עם כמה שיותר. מה חשוב לך לקבל היום ברמה העסקית? אז חשוב לי כן להבין איך בכל זאת להצליח ליצור קשר מסוים עם מתאמנות. ברור שאני לא יכולה להגיע לרמה שעשיתי בעבר כפרונטלי, אבל כן חשוב לי מאוד להשקיע ברמה מסוימת בזומים ובשיחות אישיות, ולהבין מה המניעים שלהן שנייה, ושזה גם ימשיך כסוג של ליווי, גם אם זה במינון נמוך, להמשיך את זה איתן לטווח הארוך, זאת אומרת, כל אחת כמה זמן שהיא תהיה. ואיזה סוג של עסק בעצם את רוצה לבנות? עסק אונליין, שבעתיד, אתה יודע, אני גם מאוד רוצה להכניס תזונאית שתלווה, אני רוצה לעשות סדנאות כאלה, נגיד חד-חודשיות, או כל חודשיים, או משהו כזה, ליצור קהילה של נשים. אז כן, כזה סוג של עסק. או שאתה מתכוון למשהו יותר. אני מתכוון יותר, אני לוקח את מה שאמרת על הנושא של הכושר, ואני אומר, אוקיי, בואי נחשוב 10 שנים קדימה, איך העסק הזה נראה? האמת כאילו מאוד בא לי לגדול ברמות אחרות גם, אבל אתה יודע, קשה לי קצת לדבר על זה, כשעדיין אני לא בפנים, קצת לקפוץ גבוה מדי, אבל אני רואה את עצמי, אתה יודע, מתקדמת לאט לאט, כאילו, לא רק כמאמנת, אלא מעבר. כי אני חושב שבנקודה הזאת, היום, זאת אחת הנקודות הכי קשות בעסקים מההתחלה. כי אנחנו מופגזים בכל כך הרבה מידע, וכל כך הרבה אופציות שנגיד, מאמנת כמוך יכולה לגדול בהמון כיוונים. אבל בהתחלה זה מבלבל, אז מאוד מאוד חשוב הפוקוס. הפוקוס. אז נכון להיום בעצם, אנחנו עוד לא פתחנו את התוכנית אונליין. זה בשלבי סיום של הכנה. אוקיי. ואז בעצם התוכנית הולכת לצאת, והמטרה הראשונה שלנו תהיה למשוך לקוחות חדשים. כן. ומה שבעצם מטריד אותך וחשוב לך כרגע, זה לחבר את הלקוחות האלה שיגיעו בצורה נכונה לתוכנית או לליווי. כן, כי בסופו של דבר, אחד מהחוזקות שלי בסוף זה כל העניין המנטלי, והקשר, אני יודעת גם שהצלחתי לגרום לאנשים להישאר בגלל הקשר איתם. כמובן, שוב, להשפיע עליהם גם, להבין למה הם בכלל מתאמנים, למה זה חשוב, עובדה שהם גם נשארו. אז אני אומרת, אם זה הבסיס לגרום להם להישאר ולאהוב את זה, ולהשפיע עליהם במקום חיובי, אז
יש לזה ערך להשאיר את זה במתכונת מסוימת, אבל אין לי מושג איך להצליח לשלב את זה, שיש לך כמות מסוימת כבר. כלומר, את רוצה לקחת את מה שקרה בפרונטלי, שמתאמנת הייתה מרגישה אותך בצורה מאוד מאוד ברורה, שעתיים בכל שבוע, ולהצליח לבנות את המערכת הזאת, גם בעסק שהוא מבוסס אונליין. כן, עכשיו ברור לי שזה לא העתק הדבק, ברור שהמינונים יהיו הרבה יותר נמוכים, אבל העיקר שיהיה משהו משם. אוקיי. אז הרעיון בעצם בעסקים מסוג הליווי ומסוג האונליין, זה לעשות איזושהי מערכת מקיפה, שמנצלת הכי טוב שאפשר את הזמן שלך. זה יכול להיות בתכנים מוכנים מראש, כל מיני מדריכים וזה, זאת אומרת שמישהי יכולה ללחוץ ולראות תוכן של 40 דקות שאת צילמת, היא חובה אותך 40 דקות, כשאת ב-40 דקות האלה בכלל עושה משהו אחר, אבל היא חוותה אותך כרגע. את מכירה את זה שיש לנו, לכל אחד מאיתנו, יש את האנשים האלה שמלווים אותנו בחיים שאף פעם לא פגשנו? כן. אז את בעצם רוצה לזכות בתשומת הלב שלהם ולהיות אחת מאלה שמלוות אותן, בלי שהם ישבו לידך ברמה הזאת. אז יש לנו כמה דרכים לעשות את זה. דרך אחת, ואני יכול לשתף שזה משהו שאני עושה בעסק שלי עם האנשים שאנחנו מלווים. הרי בעסק שלי יש בעלי עסקים שאנחנו מלווים, חלק מהם אגב מלווים איתי, חלק מלווים עם יועצים אחרים, אבל אחת לחודש אנחנו נפגשים להדרכה משותפת. ואז בעצם מי שרוצה עולה ללייב, ואז יש עוד שעה וחצי, שבה הם חווים את המערכת שלנו בצורה מרוכזת, ושם יש לנו עוד הזדמנות להשפיע. אז למשל, אם יש לך עסק של מתאמנות, בואי נגיד שיש 20 מתאמנות, והמתאמנות האלה מקבלות בכל חודש תוכנית חדשה, ומדי פעם כותבות לך הודעות, אבל מה שקורה, זה שאם פעם אחת בחודש, הן מתאספות כולם לאיזשהו זום, בנושא מסוים שמעניין אותן, אז הן בעצם מקבלות ממך עוד שעה ומשהו בחודש, שהן מרגישות אותך. אז הרעיון הוא לחשוב על כלים, שלא יגבילו אותך יותר מדי מבחינת זמן, ויאפשרו לקהל להרגיש אותך. זה כאילו הרעיון. כי אם אנחנו לא בונים את הכלים האלה, מה שקורה אצל הרבה בעלי עסקים, במיוחד בתחום האונליין, זה שהם הופכים את האונליין להיות עבורם פחות רווחי, מהשירות הפרונטלי שהם היו עושים, כי הם לא עוקבים אחרי הזמן שזה לוקח להם. כי העניין הוא שלפעמים יכולות לעלות אצלן בעיות, ואז, אוקיי, אין להן מענה עכשיו. וזה דברים שמתגלגלים כמו כדור שלג כזה, אז כשאתה מן הסתם עם המתאמנת בפרונטלי, אז אתה תוקף את זה באותו זמן. נכון. אז גם זה צריך להבין איך אוקיי, אז הרעיון הוא, שוב, אני משתף מהניסיון שלנו, כי ליווינו הרבה עסקי אונליין בתחום הכושר, מה שקורה זה שרוב הבעיות האלה שאת מדברת עליהן, שפתאום צצות להן, הן צצות בעיקר, נקרא לזה 3 חודשים ראשונים. כלומר, מישהי, תחשבי על האימונים שהיית מעבירה בצורה פרונטלית. מישהי שעכשיו הצטרפה לאימונים, יש לה הרבה שאלות שמטרידות אותה, נכון? רגע, אבל מה אנחנו עושים עם זה? אבל מה יקרה בעוד חודשיים? אבל מתי אני אתחיל לראות תוצאות? יש לה את כל השאלות האלה שהיא רוצה לדעת הרי, והיא צריכה לקבל תשובה כדי להרגיש בטוחה בשירות שלך, כדי להרגיש עם עצמה שהיא במקום הנכון. מצד שני, כשמישהי איתה חצי שנה, אז היא כבר מרגישה יותר בטוחה במקום שהיא נמצאת. ואז, איך בהכרח אני תוקפת את זה ב3 חודשים, אם אין לי תמיד את מעולה. היא לא צמודה אליי הרי. אז פה זה הרעיון שלנו של ללמוד את הקהל וללמוד את העסק. לא תהיה לך דרך, בהתחלה לפחות, להציל כל שאלה וכל בעיה שתעלה, אבל תהיה לך דרך לבנות מוצר שהולך ומשתפר עם הזמן. בואו נגיד שאנחנו מתחילים את 3 חודשים הראשונים, ויכול להיות שיהיו למתאמנות וללקוחות כל מיני בעיות שיצוצו, אנחנו כמובן ננסה לפתור אותן הכי טוב שאפשר, אבל אם אנחנו רואים של6 מתוך 10 מצטרפות חדשות, יש בחודש הראשון איזושהי בעיה ספציפית. אז אנחנו כבר יכולים, אוקיי, זאת בעיה שחוזרת על עצמה, אנחנו שמים משהו אוטומטי שפותר את הדבר הזה. ואז לאט לאט מה שקורה זה שהשירות שלך עצמו הולך ומשתפר. עכשיו, זה בסה לחשוב על זה, שאנחנו לא תמיד נוכל לעזור בלייב לכל אחת שנמצאת, אלא שאנחנו בונים שירות לטווח ארוך. כן. כלומר, אני תמיד אומר לאנשים המון פעמים, לא צריך לנסות להציל את הלקוח, כי זה כבר מאוחר מדי, אבל צריך לנסות להציל את השירות. כלומר, לבנות שירות יותר טוב, וזה איזשהו סוויץ' במחשבה של נותן שירות פרונטלי שממלא עכשיו אחר ההוראות של הלקוח.
כן, זה מאוד הגיוני. זה מאוד קשה. כי אחרת מה שקורה זה שהרבה בעלי עסקים פונים לאונליין כדי לזכות בזמן שלהם בחזרה, כשבעצם מה שהם עושים לעצמם בסוף, זה בדיוק ההפך. כי אם יש לך, כשהיית מעבירה אימונים פרונטליים, אז לא היה כל שנייה את ההודעות. בדיוק. אז תחשבי שהלקוחה ידעה מראש, יש לי אימון עם רקפת, אני אשאל אותה את השאלות. אני אשאל אותה את השאלות. עכשיו, באונליין מה שקורה זה שאין את זה, אז פתאום הם שואלות כל הזמן את השאלות. ואז בעל העסק מרגיש צורך לענות כל הזמן על השאלות, ואז בעצם הוא עשה מהלך כדי לזכות בחזרה בזמן שלו, והוא יפסיד עוד יותר מהזמן שלו. בגלל זה גם ממש עזר לי כשנתתם על זה דגש בתוכנית, שזה משהו שגם אני חשבתי עליו, זאת אומרת, אני מכירה כמה מאמנים שהם אונליין, והם לא עשו איזושהי תוכנית כזאת מראש, ובאמת הם כבולים לטלפון כל הזמן, והסתכלתי על זה, איך אתם עושים את זה, ואז הבנתי שיש דרך אחרת, אז אתה יודע, זה דגשים כאלה ש... זה משהו מאוד מאוד חשוב, כי להיות נעול על הטלפון 16 שעות ביום רק בשביל לענות לאנשים, יש לזה גבול מאוד מאוד נמוך. עכשיו, זה שם אותך במקום, גם שאתה בסוף מוטש, וגם במקום שלא נשאר לך זמן לקדם את העסק לשלב הבא שלו. כי לא משנה בעסקים, באיזה שלב אתה נמצא, בסוף אתה רוצה להתקדם לשלב הבא. ואם אין לך את הזמן לעשות את המהלכים, לתכנן את המהלכים שיביאו אותך לשלב הבא, אז הם לא קורים. ואז אתה נשאר במין שגרה כזאת מעייפת. אתה עבד של עצמך. זה בדיוק זה. זה בדיוק זה. אבל אתה לא מרגיש את העבד של עצמך, אתה מרגיש את העבד של אחרים. ואני לא אשכח את זה. אני ב-2011, הגיע איזשהו רגע, כשאז הייתי אחד מהראשונים בארץ, אני חושב שעשה ליווי אונליין. איזה מגניב. אני חושב בשנת 2011 אני התחלתי עם זה, כשזה אז בכלל לא היה, אבל לא ידעתי איך עושים את זה. הייתי בדיוק מאלה שעונים לכולם בכל רגע נתון, והכנתי מישהו לתחרות פאורליפטינג, ובתחרות פאורליפטינג מעורבים גם לפעמים כל מיני שימוש בכל מיני חומרים, אם זה כדורים, אם זה באמצעים אחרים, ופתאום מישהו שבוע לפני תחרות כותב לי, וואי, אני עשיתי טעות בכמה כדורים יש לי 4 פחות ממה שחשבתי מה אני עושה, זה 10:30 בלילה, והבת שלי כאילו התעוררה מההודעה, ואני פשוט אמרתי, בשביל זה אתה כותב לי וזה, וכאילו, העפתי את הטלפון, אבל מה שהבנתי אחרי זה, זה שהוא לא אשם בכלום. אני אשם, בזה שאפשרתי לזה להגיע למצב הזה. אז הרעיון הוא, כאילו, מה שאני יכול להמליץ לך, זה להתמקד קודם כל, אני יודע שאת מאוד מאוד רוצה לשמר אותם בעסק ולתת להם שירות טוב, ולא כאילו לפשל, אבל אני חושב שאפשר לבנות את השירות בצורה הזאת, רק כשמתחילים לקבל לקוחות. כלומר, רק שבסוף התוכנית יוצאת לפועל, ולקוחות באמת, נשים באמת עוברות את התוכנית, את מתחילה לראות מה באמת עובד, ואז מגיבה בזה. אז אני חושב שהדרך הכי טובה, לבנות תוכנית טובה, היא קודם כל פשוט למכור אותה. כן. ולהתחיל. כאילו, מה להסתכל, אני תמיד אומר, להסתכל על 10 ראשונים כפיילוט, כמובן, אנחנו לא נציג להם את זה שזה פיילוט, אבל להסתכל על זה כפיילוט ולהגיד, מה שחשוב לי ב10 לקוחות הראשונים, זה לא הכסף שהם יכניסו לי. זה ללמוד. בדיוק, זה המידע שאני אקבל על התוכנית שאני השקתי הרגע. כי תמיד התוכנית השנייה תהיה יותר טובה מהתוכנית הראשונה. והשלישית תהיה אפילו עוד יותר טובה. כן. אז זה מה שחשוב, זה שינוי גישה להתחלה מאוד חשוב. אוקיי, אז כן, זה עוזר לי להבין דברים. האמת שגם חשבתי על זה במובן, כשדיברתי על זה, אז חשבתי על זה גם בקטע של לעזור להן, אבל גם לעזור לעצמי. זאת אומרת, אם אני מצלמת את עצמי, נותנת בראש ללקוחה באונליין, ומקדמת אותה, ואתה יודע, כל מיני דברים שהם מהעולם שלי, אז זה גם עוזר לי, כאילו אני יכולה להשתמש בזה אחר כך. חד משמעית. אז בגלל זה חשוב לי גם להביא את המקום הזה. אז אתה אומר כאילו שאם אני עושה סרטונים, או מרכזת מידע בצורה מסוימת, אז לא יהיה לי את זה. כאילו לא יהיה לי עדיין את השיחות איתה. את יכולה לקבוע שבשירות שלך יש. את יכולה למשל, שוב, יש המון דרכים לבנות. העניין הוא שלפני שאנחנו משיקים איזושהי תוכנית, כמות האופציות שלנו היא אינסופית. כלומר, כשהתוכנית עוד לא הושקע, אין לנו מידע על הקהל, אז האופציות של מה שאנחנו יכולים, הרי אין סוף לדברים שאנחנו יכולים להוסיף. אנחנו יכולים להגיד שכל אחת מקבלת חצי שעה של זום בחודש, אנחנו יכולים להגיד שיש מפגש משותף, אנחנו יכולים להגיד שיש סדרה של 20 סרטונים שהן מקבלות ב-20 ימים הראשונים, אנחנו יכולים לפתוח להם מערכת ששם נמצאים הרבה שיעורים שיקלט, אין סוף לדברים.
העניין, אנחנו רוצים להתאים את הדברים למה שאנחנו רואים שצריך בפועל. כן. כדי לא לאבד את הפוקוס. אז פשוט להתחיל. ותמיד אפשר לעשות אקסטרה. תמיד אפשר לעשות אקסטרה. את יכולה למשל לעשות דבר שאת אומרת לכל המשתתפות שלך, בכל שבוע אני פותחת 10 משבצות בזום, קצרות כאלה של 10 דקות, שאתם יכולות פשוט לשבץ את עצמכם ולהתייעץ. ואז הן בוכות. יהיו כאלה שלא צריכות את זה, יהיו כאלה שכן ישתבצו, אבל זה בסך הכל, נגיד אם את שמה 10 משבצות, כל אחת של 10 דקות, אז יש לך שעתיים בשבוע, שאת שמה לצורך התמיכה הספציפית הזאת. כן. אגב, אני יכול להגיד שככה אני עובד מבחינת הליווי הקבוע, חוץ מהפגישות הגדולות בהתחלה, בנקודות מפתח, אז יש לנו מפגשים שבועים קצרים כאלה. והם פשוט משבצים את עצמם בשעות שאני מגדיר. עכשיו תחשבי מה היופי בזה. היופי בזה זה שכל מפגש כזה את יכולה להקליט. כן. ואז כל מפגש כזה יכול להפוך לתוכן קבוע שהולך להיות, כל מפגש כזה יכול להפוך לתוכן שהופך אחרי זה. אז יש המון דרכים לייעל את הזמן שלנו, אבל ואז הוא עובד בשבילך. בדיוק. וצריך לבוא, שוב, אני לא יודע אם אף פעם יש משהו שעובד בשבילך, אנחנו פשוט מצמצמים את הזמן. כאילו, אני לא חושב שיש כזה דבר פסיבי. כן, לא התכוונתי פסיבי, התכוונתי פשוט שאתה משכפל את התוכן. בדיוק, זה הרעיון. אז אני כאילו, בשלב הנקודתי ההתחלתי הזה, אני יודע שקל להגיד את זה, כן? אבל הייתי פחות מוטרד מהשימור ומהשירות והרצון לתת איזשהו מוצר מושלם, אלא הייתי יותר רוצה לבדוק שאני מצליח למכור את השירות הזה. ואני יודע שזה נשמע רע, אבל כאילו למכור אותו, ופשוט לעשות הכי טוב שאפשר. כן, שזה גם, יש לי אישו עם הדבר הזה. שמה? שאני תמיד, מהתחלת הדרך, תמיד דיברתי על בריאות, ועל, אתה יודע, דברים שלא באמת מוכרים, כאילו זה מה שהם צריכים, זה לא מה שהם רוצים. מה שהם רוצים זה את הגוף הזה, את הלפני אחרי, את התמונה של הלפני אחרי, שזה מובן, הם גם יקבלו את זה. אבל כאילו כלמכור נגיד כמודעה או כמשהו כזה, אז זה תמיד מציב אותי במקום של איך עדיין לשמור כאילו על מה שאני רוצה להגיד, על המסרים שלי, ביחד עם זה, ולא להישמע יותר מדי, אתה יודע, כאילו כמו להבטיח הבטחות הסכם כאלה, למרות שזה באמת מה שהם יקבלו, אבל כשאתה מציע את זה כאילו לתקופת נגיד, תוך תקופת זמן קצרה תקבל את זה, דברים כאלה, אז זה כאילו קצת לפעמים אני חושב שבמיוחד באונליין, הכל עניין של להכיר את הקהל ובסוף אחוזים. כי חייבת להיות לנו איזשהו נקודת גישה לקהל. כלומר, חייב להיות איזשהו משהו שהקהל רוצה עכשיו, הקהל שלנו, אני לא אומר כל הקהלים. קודם כל להחליט מהקהל שלנו, אבל חייבת להיות לנו איזשהו נקודה שבה אנחנו יודעים להציע משהו מאוד מאוד ברור שהקהל רוצה. אחרת יהיה מאוד קשה להגיע אליו לנקודת האינטראקציה הראשונה. ומשם אנחנו נותנים להם את הדבר הקצר הזה, ומשם חלק ימשיכו איתנו, כי הם רוצים לראות מה עוד אפשר לקבל, או שהם ירגישו ממש טוב, וחלק לא, וזה בסדר. כל עוד זה מסתדר ברמה המספרית של הרווח, אז מבחינה עסקית זה בסדר. אין שום בעיה להציע משהו קצר. אין בעיה עם זה באמת, כי הם לא בשלים עדיין בשלב הזה, שוב, במיוחד באונליין, זה קופץ אנשים שלא מכירים אותנו. כן, התכוונתי יותר להציע משהו קצר, לתוצאות, אתה יודע, שזה יכול לראות כמו תוצאות מיידיות כאלה, או הבטחות של, יש אנשים שזה כאילו פחות מדבר עליהם, כי הם אומרים, אני לא אשיג את זה בכזה טווח זמן קצר. אז צריכים למכור להם את מה שאנחנו יכולים לתת להם, לאנשים הספציפיים. ובגלל זה שמנו המון דגש על המיקוד של הקהל. על המיקוד, כאילו להבין מראש, אי אפשר למכור לכולם. לא כולם יתחברו למודעה שלנו, לא כולם ירצו את המודעה שלנו, לתת משהו שאנחנו באמת יכולים לתת להם בזמן הזה. ואני כן חושב שעדיין צריך למכור את הטווח הקצר, כי רוב האנשים, אני חושב שוב, באונליין יותר מ-12 שבועות, אני לא יודע כמה אנשים יכולים לראות קדימה מעבר לזה. כן, לא, אני כן מסכימה עם הטווח קצר. פשוט, יש שם דברים שאני צריכה... כן, ולשגר. ושוב, אני חושב אחד הדברים, אז אמרתי קודם, למכור את התוכנית, זה הדבר הראשון, ואני חושב שהדבר השני הכי חשוב, זה להשיג כמה שיותר מהר הצלחות. כי הצלחות של התוכנית שלך. כן, ואז זה עדויות. בדיוק, הצלחות עושות גם עדויות, אבל הרבה יותר מזה, כאילו, הן עדויות לקהל, אבל הרבה יותר מזה הן עדויות לעצמך. ואני חושב שעכשיו כשאת יודעת שהמוצר שלך, יש לו קבלות, הרבה יותר קל לך עכשיו להמשיך לתת אותו. זה אפילו משהו פנימי עוד לפני שהוא משהו חיצוני. וזה גם מדייק את המוצר. בדיוק. להבא.
אז אני חושב שהדבר הנכון לרדוף אחרי מחירות ותוצאות בשלב הראשון, כאילו לעזוב בצד את הקטע, להשתמש בקטע הכספי לא בשביל להרוויח כסף עכשיו, אלא בשביל להראות שאפשר למכור את הדבר הזה. ואז ללכת על זה בעצם, פשוט כהוכחת התכנות. כן. אז דבר, לעשות את המחירות, להשיג את התוצאות, לעשות מה שצריך בשביל להשיג את התוצאות, ואז לשכפל את זה, כי לשכפל משהו שכבר עובד, או לייעל משהו שכבר עובד מבחינת זמן, זה יותר קל מלגרום למשהו לעבוד. אם יש לי משהו שהצלחתי לגרום לו לעבוד, כשהוא לקח לי 12 שעות עבודה, אין לי בעיה לשבת ולחשוב איך להפוך את זה ל8 שעות עבודה. כי מה שעבד ב-12 אפשר למצוא משהו שיעבוד כמעט אותו דבר ב8. אבל מתחילה להצליח למכור ולגרום למשהו לעבוד זה יותר קשה. ברור. אז שם צריך להיות הפוקוס. קודם כל בוא נראה שיש לנו את העבודה ושאנחנו מצליחים למכור, משם אחרי זה לחשוב על הצמצומים, על התוספות, על כל הדברים. מגיע אחרי זה. אני חושב שבשביל הביטחון שלך ובשביל ההתחלה הנכונה צריך להתמקד בזה. כן, לגמרי. יש לי גם כל מיני דברים שאני הכנסתי כבר לתוכנית, ושאני עובדת עליהם עכשיו, כי זו תוכנית שהיא יותר הוליסטית כזאת. מבחינתי, אם היא משקיעה באימונים, אני רוצה שהיא גם תשקיע בתזונה, אני רוצה שהיא תשקיע אתה יודע, הרגלים. ברור שזה מותאם כל אחד, כאילו, כל לקוחה ומה שהיא באמת צריכה, אין סיבה שהיא תתמקד במשהו שהיא לא באמת רוצה, אז זה מותאם. אז זה גם מעניין, כאילו, איך לשלב את התחומים האלה. נגיד, יש הרבה מקרים שאתה רואה אצל מתאמנים שהם לא מתקדמים, כי הם לא ישנים מספיק, או לא אוכלים מספיק. אז בא לי מאוד לשים את הדגש גם על הדברים האלה, במידה והיא צריכה את זה. אז זה גם שאלה, איך משלבים כאילו את הדברים האלה ביחד? אני אגיד משהו מאוד, אני חושב שבהתחלה לא משלבים. כן. אני חושב שמנסים לעשות דבר אחד, קודם כל, דבר אחד טוב. שוב, אם הדבר האחד שאת עושה, אם התוכנית שלך נועדה לשפר למישהו את השינה, מעולה. זה עוד דברים בדרך. אבל אני חושב שזה שוב, הרצון שלנו לעשות עוד ועוד ועוד דברים, שהוא בסוף פוגע ביכולת, ואני אגיד לך משהו, שוב, בגלל שאני מתחום הכושר, ובגלל כל דבר שהקהל לא מצליח לעשות, פוגע באמונה שלו, שהוא יכול להשיג גם את שאר הדברים. ולהפך. בדיוק, אבל אני אומר, מה שקורה זה שאם יש לנו תוכנית, שנגיד אנחנו באים ואומרים למישהו, אתה צריך לישון 8 שעות ביום, הנה הכלים שיעזרו לך לישון, ואתה צריך להתאמן 3 פעמים בשבוע, ואתה צריך לאכול את הדבר הזה, ואתה צריך גם לעשות את התרגילי מתיחות האלה במהלך היום. עכשיו, זה נשמע לנו כאילו נתנו להם ממש הרבה, וואי, זו תוכנית מטורפת, נכון? את יודעת מה הם חושבים? זה גדול עליי, אני לא אצליח לעשות כל גם זה גדול, וגם מספיק שיש שם דבר אחד, ויגיד, אין סיכוי שאני ישן 8 שעות, התוכנית הזאת לא טובה לי. או אין סיכוי שאני יכול באמצע יום העבודה שלי לעצור לתרגילי מתיחות, אז אני אוותר על זה. הקהל, בתחילת הדרך, מחפש ברוב המקרים את העוגנים, למה לא, ולא למה כן. אז אני חושב שבתור התחלה, לפני שהשם שלנו בנוי, לפני שאנשים ממש סומכים עלינו, הייתי מצמצם את זה לכיוון אחד, ובואי נשיג את התוצאה הזאת. מה התוצאה האחת שחשובה לקהל? איך אנחנו משיגים אותה בקו הכי ישר שאפשר? כן, אוקיי. אז זהו, אני יותר התכוונתי במידה למשל, היא מרגישה שהיא לא מתקדמת בתזונה, או היא מרגישה שהיא לא מתקדמת בשינה, והיא צריכה עזרה ספציפית בתחום כזה או אחר. אבל כן, הבנתי. אז הייתי עושה את זה כאיזשהו תהליך המשך. כאילו, אחרי כן. הפרק זמן ההתחלתי, אתה אומר. כן, נגיד, סתם נזרוק דוגמה, היא באה בשביל להוריד 10 קילוגרם, סתם אני אומר. והיא הורידה 8, היא מרוצה, היא הורידה 8, ואז אתם מזהים ביחד שהמכשול לשניים הבאים, זה שבגלל שהיא לא ישנה מספיק, היא מוצאת את עצמה בכל מיני בולמוסי אכילה כאלה, בגלל העייפות, שזה קורה לאנשים, אגב, אנשים עייפים, בדרך כלל אני יודע שאוכלים יותר, מחפשים יותר את המתוק. ויש אנשים גם שאוכלים פחות בגלל זה. יכול להיות. אז אנחנו מזהים שזאת הבעיה, אז אנחנו יכולים להציע להם אחרי זה איזשהו תהליך שיעזור גם בדבר הזה, אבל אני חושב שברוב המקרים, אם ננסה להציע לאנשים יותר מדי דברים ביחד, הם ילכו לאיבוד, אנחנו נלך לאיבוד בתור בעלי עסקים בתחילת הדרך. אנחנו צריכים להתמקד, כאילו אני מאוד מאוד בעד להתמקד בדבר אחד, לעשות אותו טוב, ואז לעבור לשאר הדברים. אוקיי, מאוד הגיוני. כן, זה משהו מאוד חשוב, ואגב, שוב, בעולם של היום, יש יותר עסקים
נתקעים בגלל חוסר פוקוס בדבר אחד, מאשר עסקים שנתקעים כי הם לא עושים מספיק דברים. כלומר, אני עוד לא שמעתי על מישהו שיודע לכתב אנשים ממש טוב, הוא ממש טוב בכיתוב אנשים, אבל הוא תקוע כי הוא לא יודע לפתור להם את השינה. אז אני הייתי אומר, כאילו, אני יודע שזה קשה לבחור את הדבר האחד הזה, אבל לבחור את הדבר האחד... שחקתי כי ידעתי מה תגיד. אוקיי, אז אז זה משהו מאוד חשוב, ולא לעכב את ההתחלה של המסלול הזה. כאילו, ממש לעלות, לקבל, כמה שיותר מהר לקבל פידבק. אוקיי. מה חשוב לך בשביל לצאת היום לדרך ולהתחיל לפרסם את התוכנית? מה כרגע עומד בינך לבין הפרסום של הקמפיין של התוכנית? אני חושבת שאם אני מתמקדת בהבטחה שהיא יותר ספציפית על אזורים בגוף, שמבטיחה תוצאות באזורים מסוימים, אין לי בעיה לעשות את זה, אבל אף פעם לא הבטחתי את זה בפרק זמן שהוא קצר, כאילו שהוא, אתה יודע, מספר שבועות, נטו במובן של ההבטחה, ושוב, גם כי כאילו המסרים שלי בדרך כלל הם לא כאלה. זה יותר משהו. אני חושב שכאן אנחנו צריכים להפריד בין המסרים שרצים קבוע בפרסום האורגני, לבין מסרים שרצים בקמפיין. שוב, בקמפיין אני תמיד מתייחס לזה, יש לי הזדמנות אחת לגרום למישהו לעשות פעולה. כרגע, לפחות בקמפיין הראשוני. הרי בקמפיין הראשוני אין לנו כרגע סכום, אין לי סכום עכשיו להשקיע, בואו קודם כל תעקבו אחריי שנה, אני אשקיע סכום רק בשביל שתעקבו אחריי ותראו בתוכן שלי, אני אגדיל לאט לאט, זאת אומרת, לא להרבה מאמני כושר יש את היכולת לעשות את זה. לשים נגיד 3,000, 4,000, 5,000 שקל בכל חודש, רק בשביל הצפיות. אז אנחנו רוצים לקבל איזשהם תוצאות מיידיות לגבי התוכנית. ושם, כשיש לי הזדמנות אחת, שוב, אני לא אומר להבטיח שינוי ויזואלי, אבל אנחנו צריכים להבטיח איזושהי תוצאה שהקהל רוצה. משהו שהוא רוצה. כי אני לא הצלחתי לחשוב על משהו שהוא לא ויזואלי, שיהיה מספיק מוכר בקמפיין. אתה מבין? שוב, לקהל יד הספציפי. זה עניין של היכרות עם הקהל. כן. כלומר, אני הייתי הולך ובודק אחורה מתאמנות שאימנו פרונטלית, מה הם אמרו לנו בתחילת הדרך שהן רוצות. מה הדבר שגרם להם להצטרף לאימונים. בהתחלה, לחפש אימונים בכלל בהתחלה. ומי שיפגע בזה טוב, הוא זה שיזכה, כל עוד אנחנו עומדים בזה. כלומר, אם אני יבטיח משהו שאין לי סיכוי לעמוד בו, אז אני לא מאמין בדבר הזה. לא, ברור. אבל כן, אבל אני אומרת, במקרה שלי ספציפית, אז לא נראה לי שאפשר להבטיח תוצאה שהיא לאו דווקא חיצונית. שוב, תלוי... ושהיא באמת תמכור. כן, אני אומר, תלוי קהל. כן. בגלל שאני לא יודע בדיוק מי הקהל, אז קשה לי להגיד מה הדבר הזה ומה המאפיינים שלו. אבל זה מאוד מאוד תלוי קהל. יכול להיות שהנושא של העייפות, יכול להיות שהקהל, העייפות זה מאוד מפריע לו. אני לא יודע. אז אני אומר, אפשר להבטיח המון דברים, אבל זה כן חייב להיות איזושהי תוצאה, אוקיי, את זה הם הולכים לקבל, אם הם יעמדו במה שהתוכנית מציעה. המון פוקוס ולחסום ולהתמקד רק בקהל אחד, רק במוצר אחד, רק בקמפיין אחד. ולראות שזה עובד טוב, ואז לחשוב הלאה. כן, יש קהל ספציפי כבר, ואני יודעת מה הצרכים שלו. אז פשוט להריץ את זה. כל הנושא הזה כבר סגור לי. פשוט להריץ. פשוט להריץ, כאילו, כי אנחנו בטוח נלמד משהו. בטוח נלמד משהו מזה. אז פשוט להריץ את זה, כל הזמן שאנחנו מאססים, אני כאילו חוזר על זה כל הזמן, אני מרגיש כמו איזה... אבל הזמנים של ההיסוסים הם הזמנים שעולים לנו בסוף הכי הרבה זמן וכסף. כל הזמנים שלא פעלנו. כן. אז זה מה שמאוד חשוב. אני די בטוחה, אני יודעת שפשוט יעלו שאלות תוך כדי, אז תוך כדי שאני אתחיל, אז זה ברור. זה תמיד יש, זה תמיד יש, אבל חשוב להתחיל להריץ, ואז לאסוף את הנתונים. כל הזמן לאסוף את הנתונים, לרשום מה אנחנו רואים מול התוכנית. אגב, סתם, זה מעניין, את יודעת שאנחנו אחרי כל מחזור של תוכנית שאנחנו עושים, אז אני יושב נגיד עם נומי, ואנחנו מרכזים דברים שראינו בתוכנית, ומשפרים אותה להבא. זו הלמידה הכי טובה בסוף. אז זה בדיוק זה. מתקנים, וגם משמרים מה שטוב. וזה כל הזמן, ואני מחפש את הדברים האלה. כאילו, אני מחפש לראות איפה אנחנו יכולים עוד... מקצוענים. וזה כבר, אז אני אומר, זה הדוגמה כאילו למה שצריך לעשות, פשוט לשגר משהו. שיגרנו את המחזור הראשון, ראינו שם, הייתה עבודה טובה, אנשים אפילו מכרו כבר חבילות תוך כדי הזה, אבל היה מקום לתיקון. גם אצלנו זה היה. כן, כן. היה מקום לתיקון. למשל, אחד מהלקחים שלמדנו בתוכנית הראשונה,
זה שסתם אני משתף אותך, כי אני חושב שזה יכול לתת לך תהליך עבודה נכון, לאיך להתייחס לתוכנית שלך כשהיא מתחילה ללכת. ואז ראינו, אנחנו השקנו את זה, כשבאמצע של התוכנית היה פסח. אם אני זוכר נכון, היה שם פסח, מה שאומר שהייתה לנו הפסקה של שבוע באמצע. וזה מצחיק, התוכנית היא בסך הכל 8 שבועות, וראינו שבשבוע ההפסקה, אנחנו כאילו איבדנו אנשים. לא איבדנו שהם ביקשו לבטל, אבל הם כאילו יצאו מזה. כן, חופש, חופש. כן, אז פה היה חשוב לי להכניס את התוכנית לפני שהחגים מתחילים. כאילו, התזמון נבחר, הוא לא היה התזמון האידיאלי, אבל אמרתי, בשביל ההצלחה של החברים, הרי מכרנו את התוכנית הזאת באמצע הקיץ, ויכול להיות שאם היינו דוחים אותה טיפה קדימה יותר, היינו מוכרים יותר. וזה משהו שלא היית מבין בלי שהתנסית. בלי המחזור הראשון. כן. ועוד דבר שראינו זה שאנחנו עובדים בתוכנית הזאת בסדר, לא בסדר שבו הקהל רואה את הדברים. הרי אנחנו מתחילים מדבר אחד, נכון? ורק בסוף ניגשים לדברים של ההתחלה. אוקיי, נכון. נכון? כאילו, למשל, הקמפיין עצמו והמחירה הם די הדברים הראשונים שמצפים לעבוד, אבל אנחנו הולכים בכלל על משהו אחר בתוכנית. זה נבנה כזה. בדיוק, אבל ראינו במחזור הראשון, אני לא חזרתי בכל שיעור על התהליך. ואז להרבה אנשים זה לא היה ברור, הם לא הבינו. אז עכשיו ממש חזרת על זה. בדיוק, ועכשיו בכל שיעור... 5 השלבים שלנו. בדיוק, אני מזכיר לכם, וזה הכל ממסקנות של הסוף. זה הכל מהשיחה, וזה גם מה שחשוב לעבוד עם אנשים. נעמי מעלה לי דברים שצפים, גם במפגשי... נעמי אלופה. כן, גם במפגשי פרקטיקה, גם בזה, היא מציפה לי מלא דברים ובעיות. המון פעמים אני בהתחלה כזה מתכווץ כשאני שומע את הפידבקים, כי זה לא נעים שאתה עובד על משהו ופתאום אומרים לך, זה לא היה טוב. אבל אנחנו מעלים, בסוף אנחנו מוצאים דרך, וזה יכול להיות משהו בתוך המצגות עצמה, משהו בתוך התכנים. אבל זה כיף לשפר משהו, ואז לראות שזה עובד, כי באמת עבדת קשה בשביל לתקן את זה. וזה הרעיון, אז אני מאוד אוהב שבעלי עסקים נכנסים אל העסק שלהם, כאילו במחשבה של תלמיד. בוא נראה מה הולך להיות. בוא נראה איך אני יכול לשפר את זה עוד. מה אני יכול לשים פה, מה אני יכול לשנות פה, מה אני יכול להיות שהתוכנית תתארך, יכול להיות שהיא תתקצר, יכול להיות שנוסיף עוד אלמנטים, יכול להיות שנוריד חלק מהדברים. כן, איכשהו בסוף זה בטח יראה שונה לגמרי, ממה שחשבתי בהתחלה. תמיד. זה בדיוק זה. ואגב, אני שמתי לב שגם היעדים עצמם והמטרות שאתה רוצה להשיג, בסוף זה קורה, אבל זה אף פעם לא בדיוק כמו שחשבת שזה יהיה. כן, זה גם מעניין. זה תמיד מגיע לזה, אם אתה לא עוצר, זה מגיע לזה בדרכים כאלה אחרות. ובגלל זה אני אומר, הכי פשוט להתחיל, וכאילו באמת להתלהב. לבעלי עסקים שמצליחים בסוף, יש איזושהי סקרנות והתלהבות מהתהליך של הבנייה עצמה. ושל לראות את התוצאה, אני חושב שזה באמת, זה הרבה מעבר לכסף. כאילו מה, שליחות? זה לא בדיוק שליחות, יכול להיות שיש גם איזשהו אלמנט של שליחות, אבל אני חושב יש פשוט סקרנות לגלות עוד ועוד דברים. בוא נראה אם אני יכול לעשות את זה יותר טוב. כן, כי אתה גם מקבל פידבקים תוך כדי, אתה מבין מה הקהל צריך, בדיוק. במה אתה צריך לטפל. וזה ממש, ההתלהבות הזאת, זה גם, כמובן ההתלהבות גם יכולה להפוך לבאסה, אם משהו לא עובד, אבל זה אותו דבר. יש ממש את הרצון הזה, כאילו מסתכלים על העסק שלהם כמו איזושהי יצירה, שהם רוצים לבנות ולשפר אותה, ותחשבי על איזה פסל שבונה פסל. כן. ואתה אומר, בוא נוריד את זה מפה, בוא נוסיף לו עוד פה, בוא זה, אז ככה זה. ואני חושב שלאלה שמצליחים בגדול עם העסק שלהם, יש את ההתלהבות הזאת לגבי העסק עצמו. שאתה אומר שהם גם שומרים את זה לאורך זמן? כן. כאילו שנים. גם שנים וגם ממשיכים לגדול, והופכים דברים לאימפריות. ושוב, אני יכול באמת להגיד פה להרבה שרואים את זה, שכשאנחנו רואים בעלי עסקים שמצליחים מאוד, בטוחים שמה שמניע אותם זה כסף בלבד. עכשיו, אני לא אומר, כסף זה דבר חשוב, אבל בסופו של דבר, כשיש לך מספיק, אם זה כל מה שמניע אותך, אז אתה עוצר. נגיד, אם מישהו צריך, סתם אני זורק, 30,000 שקל למחיה שלו. כן. באיזשהו שלב, כשהעסק מכניס לו 50-60, אז הוא יעצור. למה לא להמשיך לדחוף חזק? הרי זה קשה, עסקים זה קשה. אז מה גורם לו להמשיך ולדחוף את זה? המון פעמים זה סקרנות והתלהבות מהבנייה עצמה, ואני חושב שזה משהו שאם הייתי יכול להעביר לרוב בעלי העסקים, זה שצריכים התלהבות וסקרנות לגבי העסק שלהם. רואים את זה הרבה אצל יזמים, גם אצל מיליונרים, כאילו הם יכולים כבר, אתה יודע, לחיות להם איזה אי, וליהנות מהכל, והרבה ממשיכים בעבודה שהם עושים. נכון, עכשיו הרבה מסתכלים על זה מבחוץ, ואומרים, כאילו, אומרים חזירות, או חמדנות, או זה, למה? אני מעריך שהם
הם חושבים את הדברים האלה עליהם, כי הם מפרשים את זה בעיניים שלהם, של איך הם חושבים. כן, זאת תודעה אחרת. כן, כי אם אני הולך לעבוד, זאת אומרת, אם אני ביום-יום שלי, הסיבה היחידה שאני עובד בעבודה שאני עובד, היא כסף, אז כנראה שגם הוא, כל מה שהוא עושה זה כסף, ואם כבר יש לו 1,000,000 שקל בשנה, אז מה הוא צריך יותר? איזה חזיר הוא? כן. זה כאילו התפיסה, כי אנחנו נוטים לשפוט אנשים בעיניים שלנו. אבל האמת היא שרובם לא במקום הזה בכלל. לגמרי. כאילו ממש לא במקום הזה. יש אנשים שהם כן מוכווני כסף, אבל כמשחק, כאילו, כאילו, אתה יודע, כמו מגרש משחקים כזה, אוקיי, מה אני עושה כדי להיות טוב יותר? אני חייב לנצח את עצמי, את הסביבה שלי, אבל לא כי אני חזיר ואני צריך עוד כסף. גם, אתה יודע, ההקשר של תמיד לשים כסף עם המילה חזירות, כמו שאמרנו, זה גם כאילו תודעתי. זה אנשים שגדלו בצורה מסוימת. כן, והם גם לא מבינים מה כסף מסמל. גם בסוף, אתה יודע, אני אקח את זה לישראל. אנשים פה צריכים להרוויח, המחירים רק עולים לא, זה חד משמעית. אז כאילו, מה תעשה? תישאר ב-10-20 אלף, כאילו, לא, זה הנצח. לא רק זה גם אני חושב שזאת נקודה מאוד מסוכנת. זאת נקודה מאוד מסוכנת. אני חושב שלייצר לעצמך אך ורק את מה שאתה צריך, שוב, בעיניי זאת נקודה מאוד מסוכנת. כי זה בדיוק התפיסה שמסבכת אנשים בתקופות של מלחמה, בתקופות של סגרים, בכל הדברים האלה. זה בדיוק... כן, צריכים להסתכל על זה יותר ככלי שעוזר לנו. זה בדיוק זה, אבל אני חושב שאנשים, העלית פה נקודה מאוד טובה, אנשים לא מבינים מה זה כסף. וזה הסוויץ' שקרה אצלי בראש, כשהבנתי מה זה כסף, אנשים בהתחלה חושבים שכסף מודד זמן עבודה, כי הם מקשרים כסף לזמן. אם אני מקבל תשלום פר שעה, אז כנראה שכסף מודד את הזמן שבו עבדתי. אבל כסף לא מודד זמן שבו עבדת. במקרה, את העבודה שלך מודדים ביחידות זמן. ואז הם חושבים שכסף מודד מאמץ. כמה קשה אני עבדתי. את יודעת, אני יום אחד, גם נפל לי האסימון, עברתי עוד ברחוב הקודם איפה שגרתי, וראיתי אנשים ב-12 בצהריים בחודש אוגוסט, מזוודים כבישים, אתה יודעת, עוברים עם המכבש ושמים, ואני מסתכל ואני אומר, וואו, כאילו, בשיא החום, 12 בצהריים, והם היו שם מהבוקר. עושים את הדבר הזה, ואני אומר, בוא'נה, הם עובדים הרבה יותר קשה ממני. והם כנראה לא מרוויחים אותו דבר. ברור. ואז אתה אומר, אוקיי, אז זאת גם לא יחידה של מאמץ. ואנשים פשוט לא מבינים שכסף זאת יחידה שמודדת שירות שנתת למישהו אחר. לא משנה כמה זמן זה לקח לך, זה בכלל לא פונקציה, וזה לא משנה גם כמה קשה זה היה. אני חושבת שזה מודד כמה התמודדת עם אתגרים, גם פנימיים שלך, וכמה התמודדת כאילו עם פחדים, עם קשיים. אני חושב שזה בשלב ההתחלתי, אבל למשל... גם בשלב המתקדם. אם אני עכשיו, סתם לדוגמה, הרווחתי כסף, ויש לי 3 מיליון שקלים. יש לי 3 מיליון שקלים בחשבון, ואני חושב מה לעשות איתם, וקניתי דירה להשקעה, שמכניסה לי בכל חודש 7,000 שקל. סתם. אני לא אומר שזאת השקעה טובה, כן? אבל נגיד שזה מה שקניתי. אז על מה בעצם משלמים לי 7,000 שקל? הרי לא היה לי אתגר בלקנות את הבית. אבל היה לך אתגר בשלבים שלפני. כן, אבל עכשיו, על מה עכשיו אני מקבל את הכסף? על העבודה שעשית לפני, על העבודה שאתה עושה עכשיו, אבל אם, שוב, 3 מיליון שקל כשהם בבנק, אחרי שעשיתי את העבודה הראשונה, ועברתי את האתגרים הראשונים, לא מייצרים לי עדיין כסף. כשהם בבנק הם לא מייצרים לי כלום, נכון? עכשיו עשיתי איזשהו מהלך ששמתי אותם בקירות, ועכשיו פתאום הם כן מייצרים לי כסף. על מה הם מייצרים לי כסף? שוב, כל מה שעשית אבל לפני. אבל את מה שעשיתי לפני, עשיתי לפני. אז מה התשובה? התשובה היא על שירות. אני סיפקתי למישהו אחר קורת גג. ומישהו אחר מעריך את השירות של קורת גג, אז הוא משלם לי על זה כסף. כי שוב, זמן זה לא לוקח לי, נכון? אני לא צריך לעבוד בשביל שהוא יקבל שירות. אני לא צריך להתאמץ בשביל זה יותר מדי. אני פשוט הזזתי כסף ממקום אחד למקום אחר. במקום אחד, הכסף שיושב שם משרת במקרה הכתוב את הבנק שהוא יושב, שיכול להלוות אותו לפי העתודות שיש לו. במקרה השני הוא משרת מישהו אחר שמקבל קורת גג. אני חושבת שזה יותר מזה, אתה פתרת לו בעיה. זה לא שירות. אז אני אומר, זה שירות. מבחינתי שירות זה לפתור בעיות. לפתור בעיות זה בין היתר מחדד את זה. יכול להיות, אבל זה הרעיון. כן. ואם אני לצורך העניין משקיע בבורסה, אז גם אנשים חושבים להשקיע בבורסה, ואני מקבל איזושהי תשואה. אז מה אני עשיתי בעצם בהשקעה בבורסה? הרי הבסיס של השקעה בבורסה זה לתת לחברות כסף. אז אני נותן לחברה שירות בדמות של כסף שהיא צריכה שאין לה אותו, גם פתרת לה בעיה, או שירות. זה בדיוק זה. אז כסף הוא המדד לזה. ומי שיודע לפתור בעיות מאוד מאוד חמורות, או בעיות להרבה אנשים במקביל, אז יהיה לו הרבה. ומי שפותר בעיות לבן אדם אחד, בצורה שלא מעריכים, זאת אומרת, הזמן שלנו זה בערך
הזמן שם, שאנחנו נותנים זמן עבודה למישהו אחר, זה בערך הנקודה הכי נמוכה, השירות הכי נמוך שעליו מוכנים לשלם לנו. כשהוא רק זמן. ואתה חושב שצריכים לראות אותנו בכל מקום, כדי להגדיל את זה? מאיזה בחינה? זאת אומרת, שיראו אותך בכל מקום אפשרי, שאתה יכול, לא יודעת, נגיד, בכל רשת לא חברתית. בהכרח. אני חושב שזה בשביל לעזור לכמה שיותר, לצורך העניין. אני חושב שזה מאוד תלוי מה השירות שאתה בוחר לתת, ואיזה סוג שירות אתה רוצה שהוא יהיה. כי יש אנשים שיש להם שירות שפותר בעיה מאוד מאוד אקסקלוסיבית. נגיד, סתם לדוגמה, מתווך נדל"ן של דירות יוקרה, דירות של 10 מיליון שקל ומעלה. נישתי. מאוד נישתי, אני לא יודע אם צריכים לראות אותו בכל מקום. מספיק שהשם שלו יעבור באיזושהי אוכלוסייה מאוד מאוד קטנה, מספיק שהשם שלו יעבור שם, הוא יהיה בסדר, כי לא צריך לדאוג לו. אז אני אומר, זה לא תמיד הפתרון לכולם, אנחנו כן רוצים שהשם שלנו יעבור בקרב הקהל שרלוונטי לשירות שאנחנו נותנים. כן, לגמרי. זה כן, וכן לעבור בצורה קבועה, וכן לעשות שם... והיום הרבה יותר קל להגיע לזה. אז בדיוק, שוב, תלוי מאוד בשירות. אנשים מעריכים את הבן אדם הספציפי, הרבה יותר מכל דבר אחר. אז זה לא דווקא אוטומטית כולם, אני לא יודע, זה מאוד תלוי בשירות, אבל אנחנו כן צריכים לבנות שירות שפותר לאנשים בעיות, ועל זה הם ישלמו לנו. אין פה בכלל, אין פה שאלה. יש עכשיו אפילו גוגל, קנו חברה כושלת, רק בגלל שבהסכם רכישה, הם שמו שהבן אדם שייסד את החברה יחזור לעבוד אצלם. זה היה עובד של גוגל, שהקים חברה, החברה לא הצליחה יותר מדי, לא הרוויחה, אבל הם קנו את החברה, אני חושב, ב$2 מיליארד. וואי. כדי שהבן אדם יחזור לעבוד בשבילם. כלומר, הם שילמו $2 מיליארד על בן אדם. מטורף. זה פסיכי. זה מה שפתרון בעיות, כן. מתי זה קרה? אני חושב שזה השנה. יפה. אז זהו, אז מאוד חשוב כאילו, מה שאפשר לקחת מהשיחה הזאת, זה לצאת לעסקים מהכיוון הנכון, ועם המון פוקוס על דבר אחד. כן, האמת שאין ספק שלקחתי מזה הרבה. מעולה. מהשעה הזאת. טוב, רקפת, אני מקווה מאוד שזה עזר לך. יש עוד שאלות שאת חושבת שהיית רוצה לקבל תשובות עליהן לפני שאנחנו מסיימים? בינתיים לא, אבל תודה רבה על ההזדמנות. אז אני שמח שהגעת, תודה לך שהגעת. אם יש לכם שאלות לגבי הנושאים שדיברנו, אתם מוזמנים להגיב בתגובות. אם יש אנשים שאתם חושבים שלצפות בייעוץ הזה יכול לעזור להם, אתם מוזמנים לשתף את הקישור. כמובן, אני מזמין אתכם להירשם לערוץ שלנו, אתם ככה תקבלו התראות על כל פרק שעולה, ואנחנו ניפגש בייעוץ הבא.